לא ניתן להם להחביא את הבעיה, לא ניתן להם לטטם מתחת לשטיח, לא ניתן להם להתעלם מאיתנו ולהמשיך את המחדל. היום אנחנו נלחמים על הבית ועל הביטחון שלנו. אני קורא מעל במה זו לממשלת ישראל לעשות מעשה, להעביר את כל המסתננים לעיר אוהלים בדרום, בדרום הארץ, בגבול, עד שימצא פתרון. לא מחר, לא מחרתיים, היום. ממשלה יקרה, אנו ציבור שתמך בכם. אנחנו הציבור אותו נבחרתם לייצג. אנחנו ציבור חסר אונים, ציבור מפחד, ציבור רדוף, ציבור שזקוק לעזרה ואפילו צורק הצילו. לא ננוח ולא נשקט עד שישוב השקט לביתנו והביטחון לחיינו. אנו דורשים התערבות מיידית ויפה שעה אחת קודם. תודה לידוע. רבותיי, יש כאן ציבור, יש כאן ציבור מחבר העמים. אני מזכיר לכם שהם נכנסו כאן אלינו לשכונות, גם בוחרים, גם קווקזים, גם רוסים, הם נקלטו בצורה יוצאת מן הכלל, הפכו להיות חלק מהשכונות. נמצאת כאן איתנו ולריה, כאן נמצאת ולריה, שהיא גרה בשכונת התקווה, והיא כאן מעבד הפעולה. הייתי רוצה מאוד שתשמעו מה שהיא עוברת. בבקשה, ולריה. ערב טוב, דוברי וצ'ר. אני רוצה להגיד שאני בשכונה בשנת 95, ועשר שנים היה שקט, היה שלווה, ושלוש-ארבע שנים האחרונות זה היה בלגן. הרבה אנשים עוזבים שכונה, ועכשיו בשכונה כמעט אין אנשים צעירים, אין ילדים. אין ילדים. בכל הגנים רק...